זוכרים את המשנה במסכת מגילה שהמשנה אומרת? יום שני וחמישי, שלושה עונים לתורה. שזה יום חול גמור ואין בו ביטול מלאכה ואין בו כלום. ראשי חודשים וחול המועד שיש בהם קורבן מוסף, אבל אין ביטול מלאכה, ארבע עונים. יום טוב שיש כבר ביטול מלאכה, אבל עדיין מותר אוכל נפש, חמישה עונים. מבשלים ביום טוב, ראש הנפש מותר. אך אשר ילכה לאכול נפש הוא לבדו יעשה לכם. יום כיפור, שהוא החג היחידי שאסור באוכל נפש, שישה עולים. ועל כולנה, יום שבת קודש, הכי גבוה, שבעה עולים. אין יותר גבוה משבת, גם כיפור נמוך ממנו. יום כיפור, מי שחילל כיפור, בין אם אכל בכיפור, ובין אם נסע ברכב בכיפור, הוא עשה מלאכה כזו או אחרת, החיוב שלו כרת מידי שמיים, אין חיוב מיטה בידי אדם. בדין לא יכולים להרוג אותו. מי שמחלל שבת, לא רק שחייב מיטה בבית דין, הוא חייב את המיטה החמורה שבה ארבעה מיטות בית דין. יש לנו סקילה, שריפה, הרג וחנק, להלכה, סקילה חמורה מכולם, הוא מקבל את המילה החמורה, את המיטה החמורה מכולם, שזוהי הסקילה. והקהל משה את כל הדעת בני ישראל ואומר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם, הגמרא במסכת שבת, אלה הדברים. איפה אתה יודע שיש 39 מלאכות בשבת? אלה בגימטריה, כמה זה? כמה? 36. דברים, הדברים, מה זה אומר דברים? הדברים שקריא גמרא יודע קצת. דברים, הדברים, יכול להיות כתוב דברים. וכתוב הדברים, אז דברים זה שניים, והדברים זה שלוש. ביחד כמה יהיה לנו? 36 ועוד שלוש? תשע. 39 מלאכות בשבת. אליהם חייבים רבותיי, סקילה. יש לנו בשבת דבר כזה שנקרא, אם זה במזיד והתראה, סקילה, מזיד בלא התראה, חייב כעת, ואם זה בשוגג, חייב קורבן חטאת. אין יותר חמור בעולם רבותיי מהשבת. אין, אל תחפשו, כן. לא מצאנו בעולם עוד מקום בתורה שראינו שאדם שעובר על איזה עבירה, נקרא כעובד עבודה זרה מלבד המחלל שבת. כל מי שמחלל שבת דינו כעובד עבודה זרה, יינו יין נסך, שחיטתו נבלה, אינו מצטרף למניין. בקיצור, האיש הזה הורידו לו את השם ישראל כביכול מעליו. הוא יהודי, אבל יש לו דין של עובד עבודה זרה. נורא והיום. תראו, איך הסתיימה פרשה קודמת? וראו בני ישראל את פני משה כי קרן עור בני משה, והשאיר משה את המזבח על פניו. עד בואו לדבר איתו. ואיך התחיל פה והקל משה את כל הדת בני ישראל? מה אומר בעל התורים פה על התחלה? אומר בעל התורים. בנו יעקב בעל התורים. בנו של הראש. מה הוא אומר על ההתחלה? הוא אומר, אתה יודע למה נסמכה הפרשה הזאת של והקל משה של שבת כי קרן אור פני משה? להגיד לך שאינו דומה מאור פניו של אדם בשבת למאור פניו של אדם בן חול. אדם מקבל הארת פנים בשבת. פרשה קודמת. קראנו גם כן. את העניין של שבת, גם התורה בתוך פרשת כי תישא, הביא לנו את זה צמוד לאן? צמוד למעשה העגל. למה? להגיד לך שהמחלל שבת כאילו עובד עבודה זרה. כמה העניין של שבת רבותיי הוא חמור. חמור נורא והיום, מבחינת העונשים שלו, אבל מבחינת המתנה שלו רבותיי, המתנה הגדולה הזאת, מתנה טובה שלי בבית גנזה ושבת שמה, שיודע לנצל את השבת, הוא נמצא בגן עדן עלי אדמות. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אני לא עושה טובה לאף אחד שאני שומר שבת. אחד שלוקח את המתנה שאני אומר ומשתמש ואומר, אתה יודע מה, אני שואל. המלך הביא לך מתנה מרצדס חדשה. לא נעים, אני אעשה מתנה, אני אעשה למלך, אני אעשה למלך לחתוח, אני אסע קצת באוטו שיהיה מבסוט. אני לא מכיר אחד כזה. אני אכיר אחד כזה שאומר, אוי, הוא מפחד לצאת, יש כאלה אפילו מחמרים, יושנים במרצדס. אבל הוא לצאת מהאוטו, מי עוד בונה זה, כל רגע, אני בפנים, אני נהנה, יש לי הלו, שהקדוש ברוך הוא נתן לך שבת זה לא מרצדס וזה לא חללית, ואין בעולם עוד דבר שידמה וישווה בפרומיל דה פרומיל דה פרומיל דה פרומיל דה פרומיל, ואני אמשיך ככה מיליארד פעם לשבת הקדושה. ויהודי שלא שומר שבת, הוא פשוט לא מבין מהי המתנה שהוא קיבל מהמלך. אמר מסכת ביצה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה שלי בבית גנזים בשבת שמלך והודע עליהם לישראל. מתנה טובה בבית גנזים של מי שאמר והיה העולם. מתנה טובה בבית גנזים של מי שאמר והיה העולם. אבל אתם יש מתנה טובה שנמצאת בבית של עשיר אחד, אני כבר מבין שזה משהו גדול. אם זה בבית הגנזים שלו, בתוך הכספת, אתה מבין שזה משהו גדול מאוד. ואם זה בבית גנזים של מלך, זה בכלל.
כי אצל המלך דברים פשוטים שהם אצלו בחוץ, אצל העשיר הם בבית בית הגנזים. אז אם אצל המלך זה בית הגנזים, אז תדע לך מה יש שם. ואם זה לא מלך בשר ובדם, אלא המלך והכי והקדוש ברוך הוא, יש לו את המתנה הזאת. וזה שבת, אז תאר לעצמך מה יש שם בשבת הזאת. ואנשים עושים טובה אם שומרים שבת. זו מתנה טובה. שלווה ושקט, מנוחה ושמחה, אור ליהודים. יום שבתון, יום החרדים, לתפוס את המציאות של השקט, של ה... תעשה כל מלאכה, תראה כל מלאכתך עשויה, ומי שישב בשבת, אז מלאכתו נעשית מאליה, תעשה כל מלאכה. אין כלום שבת. אנחנו והקדוש ברוך הוא, כמו שאומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, בא הקדוש ברוך הוא, ובאו לקדוש ברוך הוא כל הימים, כביכול כל יום בא, יש לו בן זוג, ליום ראשון יש בן זוג שלו, זה יום שני, וליום שלישי הבן זוג שלו זה יום רביעי, ויום חמישי הבן זוג שלו זה יום שישי. באה שבת, אמרה ריבונו של עולם, אני יכול, אני אשאר ככה, גלמודה, מי הבן זוג שלי? אמר לה, הקדוש ברוך הוא לשבת, הבן זוג שלך זה עם ישראל. זאת אומרת, בשביל זה אנחנו קוראים לשבת, בואי כלה. מה זה כלה? מי החתן? אנחנו חתנים. איך חתן צריך לקבל כלה? ראיתם פעם חתן שבא לחתונה, לא מקולח, לא מגולח, לא מסופר, לא מסודר, נעליים. אין דבר כזה, הוא מתכונן לקראת שבת. לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. חז"ל אומרים שאין הברכה מצויה בביתו של אדם אלא בעבור אשתו. שנאמר הוא לאברהם, היטיב, בעבורה. יפה. אין הברכה מצויה בביתו של אדם אלא בעבור אשתו. מי זה אשתו? זה הכלה, זה השבת. מי מביא לך ברכה הביתה? מקור הברכה זו היא השבת. תתנהג יפה לכלה, קבל אותה יפה. תקבל אותה בשמחה, תקבל אותה בכבוד, תכבד אותה במטעמים, במאכלים טובים, בדברי תורה, בשירות ותשבחות, בילדים שמבינים מה זה שבת, לחנך אותם על השבת, לקראת אותם בבית הכנסת, והבנות שהתנהגו כמו שצריך בשבת. אין עיתונים, אין שטויות, אין אבלים, אין דברים בטלים, אין... שבת, כשמע כן היא, שבת. כמו שאומר רבי עקיבא, בא אליו לרבי עקיבא, תור נוסרוף עושה רשע. טרנספורמטור הזה, המשוגע הזה. מה אומר לו? תור נוסרוף עושה לרבי עקיבא. תגיד לי, מה היום יומיים? מה זה מה היום יומיים? הוא שואל אותו כביכול על שבת. מה היום יומיים? כאילו, משהו מוזר אצלכם אתם היהודים. אתמול, שלשון, ולפני שלשון, במשך כל השבוע הדלקת האש, עבדת, עשית הכל, פתאום אתה לא עושה כלום. כאילו, מה? מה יש ביום הזה שלא היה אתמול? בום, נכנס שבת, אסור להדליק אש! השנייה הזאת פתאום נהיה אסור להדליק אש, מה קרה? מה היום יומיים? תרנוסופוס היה שר חשוב אצל המלך, אומר לו רבי עקיבא, מה גבר בגוברין? מה גבר בגוברין? בג'וברין. מה זה מה גבר בגוברין? שואל אותו, תגיד לי, למה אתה שונה מכל האנשים? מה גבר בגוברין? מה אתה שונה מכולם? למה אותך כולם שרואים ברחוב בן אדם רגיל? שלום שלום. ואתה מצדיעים ומפחדים, נכנסים לדום. אמר לו שכן כי בדני המלך. שמע, המלך ניסה אותי. והיה שם את כיסאו מעל כל השרים, כמו אמן. כיבד אותך המלך, אה? אמר לו, דע לך שהקדוש ברוך הוא כיבד את יום השבת, כיבד אותה המלך. לא המלך שלך בשר ודם, מלך מלכי המלכים קיבל את יום השבת. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם כי... לעשות את השבת ברית עולם. לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי אותי בני ובין בני ישראל. רבותיי, זה אות, זה ברית, זה קשר בינינו לבין המורה. מי שמעיד, מי שעושה קידוש בשבת, נעיד שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו בשישה ימים. נח בשביעי. אל תראה את זה כמובן מאליו, אני דתי, אני שומר שבת. כל השבת תרקוד שזכית לקבל שבת. תשמח לקראת בואה של השבת. מחד שביך לשבתיך. מיום ראשון עד יום שישי, לקראת שבת נחשפה נפשי. לחכות לשבת. ושמרו בני ישראל את השבת. מה זה ושמרו? והמתינו בני ישראל לשבת. ואביו שמר את הדבר. אמר רש"י אומר, ציפה המתין. ושמרו כל יום ממתין. נו, ריבונו של עולם. שבת מתקרבת. איי! כיוון ששבת ואי נפש, ואי אבדה נפש. כל אחד מרגיש במוצאי שבת את הדאון, אה? זה היום הכי, הרגע הכי מנחוס שיש בעולם זה מוצאי שבת. אתה מרגיש כאילו מישהו נתן לך חלום בתוך הראש. אתה לא יכול
אי אפשר לתאר את זה, זה משהו שלא נתפס. שום יום לא תרגיש את זה. שום דבר. כי השבת מילתה לך חלל ענק, יש נשמה יתרה, מוצאי שבת כמו ששבת וילדה נשמה יתרה, ושזה גם הריחים בסנים, ומוצאי שבת בהבדלה, כי הדבר היחידי שהנפש נהנית ממנו זהו בסנים. על הבסנים אנחנו מוכרים בורא עצה בסנים, או בורא יזמה בסנים, או בורא מיני בסנים, ודבר יהיה איזה דבר שהנשמה נהנית ממנו, זהו הריח שנאמר, כל הנשמה תעלה לי הללויה. זה שבת צריך להרגיע את הנפש, לנחם אותה על עבידת הנפש היתרה, אז נותנים לה נריח בסמים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. שבת קודש זה קודש היא לכם, לכם להנאתכם, לטובתכם, לצורככם. בשבילך ניתנה השבת, זה מתנה. זה לא משהו שזה עונש. אסור לנסוע בשבת. אז אסור לנסוע בשבת. הקדוש ברוך הוא רוצה שביום הזה אתה תנוח. לא תנוע, אלא תנוח. כל השבוע השתגעת, התרוצצת, התעסקת. בשבת לא נוגעים במוקצה. מה זה מוקצה? שאנשים יודעים מה אתה רוצה מהם, מה זה מוקצה? כשתלמד ללכות שבת, תבין שיש דבר שנקרא מוקצה. מה זה מוקצה? כל חפץ, שהוא כלי, למשל, שמלאכתו לאיסור. בואו ניקח דוגמה. כלי שמלאכתו לאיסור. פטיש. אסור בשבת לקחת פטיש ולהתעסק איתו. אלא אם כן, זה צריך גופו ומקומו. מה זה גופו ומקומו? אני צריך פטיש עכשיו לשבור אגוזים. לך תביא פטיש, שבור אגוזים. צריך את זה לתוך מקום, הוא נמצא על הכיסא שלי, אני רוצה לשבת על הכיסא. קח את הפטיש, שים במקום, שב על הכיסא, כן, צריך את המקום שלו. הוא נמצא על השיש, אני צריך למצוא גורם אחר, הוא מפריע לי. קח אותו למקום. סתם לטלטל פטיש, או לטלטל אותו מחמה לצל, דיין הוא מפחד שיגנב. הוא נמצא במרפסת, ויש לי מרפסת, מה שנקרא דירת גן, ומסתובבים פה תאילנדים, ויש סיכוי שעוד מעט לא יהיה פטיש. אסור לך להכניס אותו הביתה. מוקצה. מה הסיבה שיגזרו על מוקצה? זה שכמה סיבות בראשונים, שאם אדם יתעסק בשבת בכלים כאלה, יש חשש שיבוא לידי מלאכה, ויש מי שהראב"ד אומר שזה חשש הוצאה, כל אחד בא מטעם אחר, אבל הלו בשבת, אתה רואה דאגה שאתה תשב בשקט, אתה לא מתעסק בכלום, אתה פשוט נח, אין טלפון, אין פלאפון, אין חדשות, אין נשנות, אין כלום, יש אתה והמשפחה, רגעי איכות, רגעי איכות, אני בהם, יושבים, שמחים, אוכלים, שותים, שרים, מדברים דברי תורה. אין שום דבר חיצוני שבא להפריע לנו. שקט, רבותיי, אי אפשר לקנות את זה באף מקום בעולם. סע לטיול איפה שאתה רוצה, אין את זה. אתה יכול אומר, תשב בבית שלך ופשוט תשב בשקט. אתה לא מבשל, אתה לא עושה כלום, אתה חי כמו מלך. הכל על הפלטה, האורות נדלקים לבד ונכווים לבד. אני לא מבין, למה אדם שצריך, אני חילוני. מה לא טוב לך שעור נדלק לבד? תראה איזה מצחיק זה, שאומרים לו לא להדליק אור, הוא דווקא להדליק אור. העור נדלק לבד, למה צריך להדליק אותו? יש שעון, נדלק. יש שעון, נחמד, מה יותר טוב מזה? אוטומט, כולם רוצים עם אוטומט. לא, אני רוצה להדליק. למה אתה אומר? לא, זה ידליק. הכל הפוך, אתה רוצה תמיד מה שלא. שבת לא נוגעים בכלום, שבת התורה דאגה לך, אני רוצה שתהיה כמו מלך, חתן לא נוגע עכשיו בכלום. יש בן אדם נהיה חתן. חתן כתוב דומה למלך, לא נותנים לו לעשות כלום. הוא בא לשרש את האורחים, אתה חתן, אתה לא עושה כלום. חתן לא עושה כלום. שבת זה קלה, אתה חתן, לא מתעסק בכלום, אתה פשוט יושב כמו מלך. האוכל מגיע עד אליך, חם, טרי, מהפלטה. ויש לך גם כן מתנה בשבת בונוס, מה שנקרא תבלין ושבת שמו. טעם של אוכל בשבת זה לא טעם של אוכל, ביום חול, בחיים לא. גם תעשה סלטות באוויר, תנסה לעשות, נסו רבותיי, אפשר לעשות בבית. תעשו חמין ביום ראשון, תגידו לי חצה. תנסו, תנסו, תגידו לי. אותו חמין, תעשה אותו מתכון, איך שאתה יודע, עם הידיים שלך, עם הידיים של אשתך. תנסה. בחיים, בחיים, תעשו סלדות, לא יוצא לכם טעם של שבת. אין, לא יכול להיות בעולם דבר כזה. תנסה ביום חול לאכול על הבוקר חמין, תגיד לי מה קרה לך. אתה הולך לאשפוז. אני אמרתי תמיד גם השקט שאיך שהשבת נכנסת, הגיע לשבת של, לעולם שלווה. ואני מוכיח את זה הכי פשוט בעולם. אין יותר הוכחה גדולה מזו. רבותיי, כנסו לבית כנסת ביום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. כנסו כל השבוע לבית הכנסת. תראו אנשים מתפללים מנחה וערבית. כמה אנשים אתם רואים שנרדמים בתפילה? אני לא רואה אף אחד. כנסו בליל שבת, בערב שבת לבית הכנסת, מתפללים מנחה. לך אדוני לקראת קלה פני שבת. איזה יופי, כולם עפים. איך שהם יושבים? שיר השירים אשר לשלמה
זה שקורא שיר השירים עובר על איסור דאורייתא, לא יהיה בדרך דורא של המתים. זה מנגן, ההוא עונה לו. ההוא השלישי הזה, מה קרה? מישהו שפיזר פה איזה אבקת תרדמון? מה נהיה פה? איך שהגיע יום שישי רבותיי, הגיע השבת, ירדה לעולם מנוחה, ככה הגמרא אומרת. תראה, כולם נהיים יפים, ורעב, אני לא מכיר רעב כזה. אני אומר לכם את האמת, יום חול, אני לא מכיר כזה רעב. בשעה חמש, החמש, אתה מרגיש את הקיבה שלך עושה? היא מדברת איתך. אתה שומע דיבורים מבפנים, יידיש, לא יודע איזה שפה זאת. פלא! ביום חול תנסו, תגידו לי, אני אומר לכם, תבדקו אותי. האם אתה רעב בשעה שש? מתי חוזרים היום בשביל מתכנסת? חמש, רבע, שש. האם בשעה שש אתה מרגיש כזה רע בחלומות בלילה? אתה בשמונה, תשע, עשר יכול להיות בלי אור. אין מצב, בליל שבת, אנשים עוד מעט אוכלים את הקירות בבית הכנסת. לא יאומן כי יסופר. מה קרה ליום הזה? נשמה יתרה. מה רש"י מסביר? מה זה נשמה יתרה? אומר רש"י, נשמה יתרה. הקדוש ברוך הוא נותן באדם נשמה יתרה שיהיה לו כוח לאכול יותר מהרגיל ביום חול. זאת אומרת רבותיי, הקיבה בשבת עושה, היא עובדת על טורבו. מערכת עובדת יותר. פעילי פלאות. איך שמגיע שבת אתה נהיה עייף ורעב. תבדקו אותי, תגידו אם אני צודק. בליל שבת, תנסה ביום חול ללכת לישון בשבע בערב, נראה אותך. בליל שבת רבותיי רבים וטובים. צוללים למעמקי הים, למוצאים פנינים, שבע, שבע וחצי אנשים נוחרים, תנסה ביום חול לעשות, הם לא יצליחו, אני אומר לכם בדוק, לא יצליחו. תנסה ביום חול לאכול כמויות שאתה אוכל בשבת, לא תצליח, בדוק. והכי מצחיק, אתה קם מהאוכל, אתה הולך למטבח, פותח את הארון הזה. איך שהוא גמר לאכול? מה יש פה? מה יש פה? מה יש שם? מה יש במקרר? מה זה בתוך הסיר הזה? מה יש במגש הזה? מה אתה עושה? לא יעזור לאף אחד שום דבר, רבותיי. זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לעולם. עכשיו אתה רגוע. עכשיו אתה בשלווה. אני סיפרתי לכם פעם, הייתי ביום הולדת, שאחד מאנשי המשפחה של אשתי, שהיה עשיר גדול מאוד, אני אומר לכם עשיר בקנה מידה ענק. הוא עזר לנו הרבה, ככה, בחרה החתונה שלנו, עזר לנו הרבה, היה מגיע לו, קרה את הטוב. הוא עשה פעם יום הולדת, אני מדבר לכם, זה לפני איזה 25 שנה. הלכתי אליו הביתה. זה לא בית, זה טירה. קיצור, עשה יום הולדת, והוא סיפר ביום הולדת, כאילו, זה בדיוק הוא חזר מטיול גדול גדול בחוץ לארץ, לא זוכר באיזה מקומות הוא היה, כל מיני מקומות יפים. אמרתי לו, תגיד לי, יש לי שאלה אליך. הוא אומר לי, מה? איזה דבר אתה יכול לספר לי מהטיול הכי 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 חווייתי שהיה לך? מה אתם מצפים לשמוע? מה פלא, אני גרה, הייתי בשוויץ, ראיתי נופים, ראיתי אגמים, ראיתי חופים מדהימים. מה אני שומע? מה אני אגיד לך? שקט. לא טלפון, לא חדשות. שקט כזה שווה הכל. רציתי להגיד לו, אני לא צריך לנסוע בשביל זה עד חוץ לארץ, זה לא עולה לי אפילו כרטיס. כל יום שישי אני נכנס לכזה מקום, שקט, לא חדשות, לא עיתוני, לא כלום. אני והכיסא והשולחן. מדבר אליי זה השולחן. אשתי והילדים, הסירים והצלחות והכפיות, וכל אחד בא, זה בא בכדו בידו, זה בא בחביתו בידו, וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהורה בשירה ובזירה. אתה יודע מה שזה? פעם אמרתי, מישהו אמר לי, הרב, בשבת זה מצווה לאכול פיצוחים. אמרתי לו, פשיטה. אמר לי, איפה זה כתוב? אמרתי לו, כתוב, פיצחו ורננו וזמרו. תפצח ותשיר לקדוש ברוך הוא, הכל בסדר. שבת לא יעזור לאף אחד. השלווה שהיא נותנת בבית היהודי, לא תקנו אותה בשום יום. תהפכו את העולם, אתם לא תוכלו לקנות את זה באף מקום. תיסע לאן שאתה רוצה, איפה שלא תהיה, רבותיי, שבת זה משהו אחר לגמרי. ויקהל משה את כל הדת בני ישראל, ואומר, אלה הדברים שציווה השם לעשות אותה. למה לעשות אותה? בשבת יש גם לא תעשה. כמה, מה יש בשבת יותר? לא תעשה או עשה? תגידו לי אתם. יותר לא תעשה. לעשות אותה? מה? אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. למה לעשות אותם, ריבון העולמי? למה לעשות אותה? רבותיי, לעשות אותם כי אנחנו עושים.
על ידי זה שאתה נמנע, אתה עושה אותם, אתה בונה לעצמך את היום הזה, אתה בונה את עצמך, אתה בונה את השבת, אתה בונה לך יום שאין אותו במשך השבוע. על ידי לא תעשה, נהיה לך את העשייה הכי גדולה בעולם. לפעמים על לא, איך עושים? על ידי לא לעשות, נהיה הכי טוב. אל תפריע. יש הורים? צריך להגיד להם רק דבר אחד. פשוט אל תחנך את הבן שלך, הוא יוצא הכי מחונך. מכירים את זה? הוא עושה הכי הפוך. תן לילד, עזוב אותו. יש לפעמים הדיבור שלך רק מקלקל, רק שתוק. לפעמים העשייה היא לשתוק. העשייה היא בלא תעשה. רבותיי, בשבת, בזה שאתה לא עושה, זה העשייה הכי גדולה. עכשיו, זה העשייה הענקית, שאני דומה למי שאמר והיה עולם. הוא נח בשבי ואני נח בשבי. זה נקרא לעשות. הקדוש ברוך הוא, אשר מראה אלוהים לעשות, אשר מראה אלוהים לעשות, זה נאמר על יום השבת, איי, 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 איך לעשות? זה לא לעשות. יום שביעי הוא נח. זו העשייה הכי גדולה. משה רבנו, רבותיי, אצלו כתוב, לכל האותות והמופתים אשר עשה משה לעיני כל ישראל, מה הייתה העשייה הכי גדולה שמשה רבנו עשה בחיים שלו? מי יודע? איזה דבר הכי גדול משה רבנו עשה בחיים שלו שחזל מציינים אותו? שהתורה מציינת אותו ורש"י אומר שזו העשייה הכי גדולה שלו. שבר את הלוחות חזק וברוך, כך כותב רש"י בסוף התורה, בסוף, לעיני, אשר תוכל לאותות את המופתים שעשה משה לעיני כל ישראל, ששבר את הלוחות. אתם יודעים מה זה? לפעמים הלא לעשות הוא הכי עשייה גדולה. משה רבנו שבר את הלוחות, ובזכות זה אנחנו חיים, בזכות שבירת הלוחות. כי אם לא היינו נחשבים כארוסה וחייבים מיתה, אז לפעמים השבירה. רבותיי, בעצם האי עשייה של הקדוש ברוך הוא נתן לנו את העשייה הגדולה ביותר. אתה יודע מה זה? יש לך שבת. אנחנו עושים את כל ההכנות לשבת, ונכנסים לשבת, רבותיי, משלווה גדולה יותר בעולם. ויקל משה את כל הדת בני ישראל, אומרים חז"ל, למה ויקל משה? מכאן שצריך להקהיל קהילות ברבים בשבת, ולדרוש דרשה בשבת, וללמד את העם את חוקי האלוהים ואת תורותיו, ללמד את המלכות שבת, ללמד את המגדה, והלכה, ודברי תורה, ומוסר, וחיזוק. זה הזמן. לא ניתנו שבתות, לא ניתנו שבתות, ואם תמיד ישראל כדי שיעסקו בהם בתורה. מה אני אשב בשבת? ומה יתעסק? באיזה שטויות? באיזה אבנים? זכות של כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי. יש לנו זכות שאנחנו זוכים לקבל את המתנה הזאת ולהשתמש בה כיאה וכיאות משם ההוויה העולם. זכות שלנו. אנחנו צריכים לדאוג, רבותיי, שגם האחים שלנו יכירו את המתנה הזאת. אותם אנשים שמסכנים, טועים, הם לא יודעים מה החיים שלהם. הם בטוחים ששבת זה עונש. מה, כתוב, קראת את השבת עונג, אני העונג שלי, זה אני עושה על האש, ואני העונג שלי, ואני העונג שלי, ואני העונג שלי. זה לא העונג שלך, זה העונש שלך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא נתן קריטריונים ברורים איך משתמשים בשבת, זה לא איך שאתה רוצה, זה איך שהתורה אמרה. מה כבר עשיתי? למה זה מלאכה? מה האיסור בזה? מה זה, זה עבודה? שבת לא נמדד לפי עבודה של קושי, כמו שזה נראה לבני האדם. לא נמדד לפי קושי. אני רוצה בשבת להרים איזה חפץ כבד, בשבת יש בזה איסור. רוצה להרים שולחן עכשיו, זה קשה, זה כזה איסור. רוצה להרים ספסל גדול, זה איסור? לא. אין בזה שום איסור. רוצה להזיז אותו, תזיז אותו. כבד מאוד, אנחנו מזהים מזה, תזיז אותו. לקרוא הנייר, לתלוש עלה בשבת מהמחובר, אתה עובר, אתה יכול לעבור על איסור דאורייתא של תולש מן המחובר, איסור דאורייתא. אני יכול לברור בשבת, ברירה. מכניס את היד לתוך האורז ומוציא אפונה אחת שאני לא רוצה אותה מהאורז החוצה, עברת על איסור דאורייתא. עברת על איסור מן התורה, עשית מלאכה, לא תעשה כל מלאכה ביום השבת, עשית איסור דאורייתא. מי שלא ידע הלכות בורר, נכשל כל שבת בטונות של מלאכות. מי שלא ידע איסור מלבן, כל שבת טונות של מלאכות. טוחן, נכשל, נכשל, נכשל. לא יודעים, נכשלים. מה עשיתי? תגיד לי, אתה רציני? חברים יקרים, שבת זה לא נמדד לפי קושי, זה נמדד לפי המלאכות שהיו במשכן. לא נסמכה פרשת שבת לפרשת המשכן, למד לך כל 39 שעות שהיו במשכן, נאסרו בשבת. אז אני עושה מה שהשם אמר, אני לא עושה מה שנראה לי. אז 39 מלאכות במשכן צריך ללמוד אותם היטב, אבות מלאכות 39, 40 חסר אחד, הם ותולדותיהם. מי שעשה מלאכה בשבת, רבותיי, זה נורא ואיום. אז צריך ללמוד את ההלכות של שבת. כשאני אלמד, אז אני אדע מה מותר ומה אסור. אין בורר אחד, ועולם הארץ חסיד. אז לומדים. אבל שם העיקרון הוא לדעת. זה לא קשור אם זה קשה או קל. יכול להיות מלאכה הכי קלה בעולם, תחבל האיסור. יכול להיות קשה מאוד, מלאכה קשה ביותר.
אין בה שום איסור, כלל ועיקר, היא מותרת לך את החילה. זה לא נמדד לפי ההיגיון שלנו. אנחנו אין לנו שום היגיון. אתה יודע כמה דברים שאתה חושב בהיגיון שלך, ואתה בוא תראה בהלכה שזה בדיוק הפוך ממה שאמרת. איך זה יכול להיות? כי אתה לא מבין. אחרי שאתה לומד, אתה מבין כמה אתה לא מבין. אני טוען שלומדים כדי לדעת כמה, אנחנו לומדים להבין כמה אנחנו לא מבינים. זה התורה. כמה שאדם לומד יותר תורה, הוא מבין כמה יותר כמה הוא לא מבין. כמה שאדם פחות לומד תורה, הוא חושב שהוא יודע הכל. כי הוא לא יודע כלום, הוא חושב שהוא יודע. יש אנשים מסכנים שחושבים שהם דואגים לעם, הם עושים להם כל מיני אטרקציות ביום שבת, שהם יצילנו. איי, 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 רון קובי, מה יהיה איתך? מה יהיה איתך, רון קובי, מה יהיה איתך? תגיד לי. מה יהיה איתך? אתה לא רוצה לחזור בתשובה? לעשות לאנשים אוטובוסים ביום שבת, ולעשות. אני משתגע. כמה אדם יכול לא לחשוב? או מתי זה יהודי, זה אח שלנו. כמה אדם יכול לא לחשוב? אח שלי, רון, תהיה גם בן 17, תהיה בן 16, 15, יום אחד, כמו כל האדם, אתה צריך ללכת מהעולם הזה. אל תשכח, הולך לדין דין וחשבון על עצמך, זה פחד אימים. דוד המלך אומר, דוד המלך, אתה יודע מי זה דוד המלך, רון? תקשיב טוב, תקשיב. דוד המלך זה משיח השם נקרא. זה אדם שהוא קודש קודשים, שכשהוא קרא לו דוד עבדי. והוא פחד מהמשפט של הקדוש ברוך הוא ואמר ממשפטיך יראתי, סמר מפחדך נפשי, ממשפטיך יראתי. על מי דאג דוד המלך? על משפט שלו העצמי. מי שמחתיא את הרבים, שצריך לתת משפט גם על עצמו וגם על אחרים, אני חושב שצריך קצת לחשוב. אני מציע לך לחשוב, כי יום אחד העולם הזה נגמר. היום אתה על הסוס, היום אתה ראש העיר, מחר אתה אדם פשוט. מחרתיים אתה בכלל גם לא אדם פשוט, אתה כבר מעבר אל החיים, אתה כבר... מה לעשות, זה העולם שלנו, החיים רצים, ואדם בסוף מת. אתה צריך לעמוד לידי מחשבון כי המלך ואחרי המלכים הקדוש ברוך הוא, אדון רון. כדאי לך להתחיל לחשוב. כדאי לך להתחיל להתבונן במעשים שלך, כי אתה חוטא ומחטיא את הרבים! כי אתה מזלזל בקדושת השבת ברגל גסה! כי אתה הולך ומביא שלג לטבריה דווקא בשבת, ומוצא שבת אתה מפנה אותה כדי שדים לא ייהנו ממנה. כי אתה עושה אוטובושים בשבת חינם כדי שבוא לטיילת. ואתה אומר, אני אביא 10,000 לטיילת. תגיד לי, מי אתה משחק? מי אתה תהיה את הנהר? ממש לא. עם מי? שמעתי שלפני כמה זמן הוא דיבר עליי בטלוויזיה. אמרו לי שראו אותו מדבר עליי בטלוויזיה. אני אמשיך לשלוח לך מסרים. כל הזמן, אתה יודע למה? כי אכפת לי ממך. כי אכפת לי ממך, ואתה יודע מה אני אגיד לך יותר מזה? אחד הדברים שהכי מפחידים אותי זה לא רק אתה. זה תדע לך, אתה הולך לשלם, אני אגיד לך מה אתה הולך לשלם בעולם הבא, בוא אני אספר לך סיפור. אתה הולך לספר, שלם ככה, על עצמך, זה שאתה מחלל שבת, אז זה שאתה מחלל שבת עכשיו ברגל גסה במקום להכין לך לשבת, ויותר מזה אני אגיד לך. אתה הולך עכשיו ובגללך ראשי ערים אחרות ילמדו ממך, יגיד, ראית את רון? וואלה גם אני עכשיו אלך על השבת. כל מי שיבוא מחמתך, תדע לך, אתה הולך לשלם עליך ועל כל מי שיצא ממך לדורי דורות. שאל את עצמך אם יש לך כוח לקחת את כל הדין הזה על עצמך. את זה אני רק שואל אותך. קח את זה במחשבה גדולה ורצינית בן אדם. כי אתה אמרת שאתה יהודי מאמין, ואתה אמרת אני יותר דתי מכולם. אוקיי, בוא נראה אותך אח שלי. אתה הולך לעמוד למשפט קשה מאוד אח שלי. כי יפתח ישבור, או כי חי ישבור ונפל שם השור או חמור, שעליהם ישלם בעל הבור. אומר רבנו הבן איש חי, רבי יוסף חיים עליו ושלום מבבל, ריש גלות עד לבבל, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. קודש קודשים. שמעו מה אומר. מה זה כי יפתח ישבור, כי חי ישבור ונפל שם השור או חמור? מה זה? אומר רבן איש חי, יש גמרא במסכת ראש השנה. 4 ספרים נפתחים בראש השנה, ואחד מהם כתוב שמה, שספרי חיים וספרי מתים נפתחים. שואל הבן שלך, יש ספרי חיים, אני מבין, פותחים. ספרי מתים, מה יש לפתוח? המת כבר מת, עלה לשמיים, דנו אותו, עכשיו הוא במקום שלו, בגן עדן או בגיהנום. מה עכשיו פותחים ספרים? רבותיי, ביום כיפור דנים גם, ביום ראש השנה וכיפור דנים גם את המתים. מה יש לדון מתים? אתם שמים לב שביום כיפור כולם עושים עילוי נשמה? עומדים אחרי כאן נדרי, עומדים ועושים עילוי נשמות. מה קרה? כי ביום הזה חפר עליכם, חז"ל אומרים, זה כולל גם את המתים. בראש השנה דנים גם את המתים, ביום כיפור מחפרים גם על המתים. סליחה, המת כבר מת. הוא כבר נמצא איפשהו, או בגן עדן או בגיהנום.
מה שעכשיו ראש שנה לעשות לו משפט? משפט על מה? הוא כבר נשפט. הוא כבר נשפט, נגמר, כתבו לו כבר גזר דין, הוא יושב איפה שהוא יושב. שמה אומר בן איש חי, לא הבנת. כתוב בפסוק כי יפתח ישבור. שמע טוב רונצ'יק, אני לומד איתך חברות עכשיו. כי יפתח ישבור, או כי יכרה ישבור, ונפל שם אשור רחמו, שלם שלם בעל הבור. שואל הרב, מה זה כי יפתח ישבור, או כי יכרה ישבור, ונפל שם אשור רחמו? מה זה כי יפתח ישבור? אומר הרב, דע לך, מי שפתח בור בעולם הזה, איזה בור הוא פתח? בור של עבודה זרה, בור של קולנוע, בור של מועדון לילה, בור של מועדונים של עבוד ועבירה, ונפל שם שור או חמור, או שור מזרע יוסף, או חמור, מי זה בני שכר יודעי בינה, או תלמיד חכם או אחד אחר. שלם ישלם, שואל הבן שלך, למה כתוב שלם ישלם? ישלם בעל הבור, שלם, עכשיו, ישלם גם שנה הבאה ועוד שנתיים, כל שנה, בראש השנה כשהוא אומר, תביאו לי את הספר בבקשה, כמה אנשים נכנסו השנה במועדון של זה, הנבל הזה, שמת כבר לפני 10 שנים? במשך השנה, ריבונו של עולם בשנה הזאת, הוא זכה ורבים זיכה. במועדון שלו השנה היו 500,000 במשך השנה. 500,000 חטאו. כמה חטאים עשו? כל זה על הראש שלו. מורידים אותו בגיהנום עוד למטה. כל שנה יורד עוד. ועוד על כל אלה. כל שנה נוסף עליו. זה לא נגמר. זה רודף אחריו. החטאת את הרבים, זה רודף אחריך לעולמי עולמים. אתם הבנתם מה זה שהרמב״ם כותב שמי שמחטיא יותר רבים אין מספיקים בידו לעשות תשובה? זה אחד מהדברים המונעים את התשובה? זה נורא ואיום. כן, רונצ'יק, תקשיב לי טוב. אני אומר לך את הדברים כאח לאח. מי ייתן לך כאח לי? תקשיב טוב. אין לך מספיק לשלם, האמן לי. ואין אדם בעולם שיש לו מספיק לשלם את מה שבן אדם הולך לשלם בעולם הבא על החטאים שלו. לאו קל וחומר על משהו שהוא עושה לאחרים. כדאי לקחת את הדברים בחשבון גדול מאוד מאוד, בחשבון גדול מאוד מאוד, כי אתה אדם מאמין, ואני מאמין לך שאתה מאמין. ואם אתה מאמין, אז אתה מאמין שיש בורא עולם. אתה מאמין שיש בורא עולם, אז אתה יודע שלא יראה לי האדם וחי, אבל אחרי מותו רואה. הולכים לרגוש את הקדוש ברוך הוא, ואז הקדוש ברוך הוא הולך לשאול שאלות קשות מאוד. מה הולכים לענות על עצמנו, אני לא יודע, ולענות על אחרים, מה עשינו? אומר הבן איש חי, וזה בדיוק אותו דבר גם להפך. אותם מתים גם מרדנים אותם, גם מדהים אותם אחרת. אדם בעולם הזה, אומר הבן איש חי, רבותיי, עשה ארגון למען שבת קודש, עשה תהילים לילדים, עשה תלמוד תורה, בנה בית כנסת, בנה בית מדרש, בנה מקווה טהרה, בנה, עשה דברים טובים למען התורה, ועשה ספרים, ואנשים לומדים הספרים שלו. כל שנה בראש השנה, כשחובר תביאו את הספרים, כמה אנשים השנה הזאת התחזקו בגלל האיש הזה בבית מדרש? כמה למדו שמה? כמה תורה היה שמה? כל זה תעלו אותו עוד בגן עדן. שמעתם? זאת אומרת שהמשפט לא נגמר ביום אחד. כל הזמן. ומי שחושב שהמשפט של הקדוש ברוך הוא בניחה, בואו נפתח את זה. יאללה, בואו נלך על זה. בואו תקשיבו טוב, אחים יקרים. הגמרא מספרת, זה יותר נכון מובן בנביאים, בספר מלאכים. שם כתוב ששאול המלך הרג את נוביר הכהנים. אחרי ששאול המלך הרג את נוביר הכהנים, על ידי המלשינות של דואג האדומי, שאול המלך צריך לצאת למלחמה, אין לו את מי לשאול. אין כהנים, אין אורים ותומים, כולם נושא אפוד בד. אין אורים ותומים, אין את מי לשאול שאלה. באורים ותומים, מי שלא יודע מה זה אורים ותומים, שואלים אותם שאלות, זה היה אורים ותומים על החושן, ששם היה בפנים את כל השמות של השבטים, והם היו מהירים את האותיות שלהם, ולפי זה היית צריך לקרוא את השאלה, את השואל, וזה היה מהיר, ולפי זה היית יודע מה התשובה. שאול לא יכול לשאול באורים ותומים. מה הוא עושה? שאול המלך בעצמו גזר בעם ישראל, שאסור שיהיה אוב. מי שיתפוס אותו שעושה אוב, אוב זה דורש של המתים. כן? יש בעלות אוב, היא יודעת לשאול שאלות מתים, מי שיתפוס אותה יהרוג אותה. הייתה אישה אחת בעלת אוב שהייתה מתחבאה, שאול המלך ידע איפה היא נמצאת, התלבש כמו איש פשוט, התחפש, ובא לבעלת אוב הזאת. ובא לשאול אותה מה יהיה איתו במלחמה. אמר לה, תעלי לי בבקשה את הנשמה של שמואל הנביא. רבותיי, היא מעלה את השמואל, תקשיבו טוב, פחד אימים. מי שרוצה קצת להכניס מוח בקודקודו, לדעת מה זה לעמוד לפני בורא עולם. תקשיבו על מי אנחנו מדברים. הוא מעלה את שמואל הנביא באוב. איך שהיא מעלה את שמואל הנביא באוב? היא מזנקת. מה עשית לי? אתה שיקרת אותי, אתה המלך שאול! אבל איך את יודעת שאני המלך? אתה באת להרוג אותי! אל תדאגי, אני לא ארוג אותך. יכולת לך שאני אכתוב את שאני המלך? אמר לה כי, אמרה לו כי אלוהים ראיתי עולים מן הארץ. אומרים לך זה על מה זה?
כל בן אדם שמעלים אותו באוב, כל בן אדם שמעלה אותו באוב ובעלה טוב, הוא עולה הפוך. ראש למטה, רגליים למעלה. וכך הוא מדבר איתה עם ראש הפוך. היא רואה אותו. אתה לא רואה, היא רואה. אתה יכול לשמוע, ואתה לא רואה. אומרת לו, זה עלה ישר. ואם הוא עלה ישר, זה... אתה המלך. לכבוד המלך עולים ישר. אמר לה, צודקת, אני המלך. אני מבטיח לך שאני לא עושה לך כלום. הוא שואל את שמואל. הוא אומר לו, תראה, אין כבר נביא ואין לי את מי לשאול. אז חזל אומרים שכל מי שעושה עבירה הוא מתבייש בה, מוכנים לכל עבודותיו. למה הוא לא אמר, אין כהן לשאול, כי הוא התבייש בעבירה שהוא עשה שדורג את נובי רכוונים. תשמעו מה שמואל הנביא אומר לשאול. שמואל הנביא אומר לשאול, למה הרגזתני להעלות אותי? מה כתוב שמה? כי אלוהים ראיתי עולים. אלוהים? שניים. אלוהים חזל, מי עלה? את מי הוא עלה? את שמואל. מי בא? שמואל ומשה רבנו. לא שמואל ומשה רבנו בא, שמואל ומשה רבנו הגיע. אתם יודעים איזה פחד? שמואל ומשה רבנו. מי זה שמואל הנביא? נרענן את הזיכרון. שמואל הנביא, עליו נאמר משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורא שמו. שמואל הנביא היה ילד, בגיל 3 קיבל נבואה, הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא בבית המקדש. הוא היה עם עלי, הוא היה יושן בבית המקדש, שם הוא היה יושן. ובלילה אחד הוא יושב שם שוכב, והוא שומע, שמואל, הוא בא לעלי, אומר, כן, קראת לי? אומר, לא, לא. לך לשכב. שמואל, עלי, אתה קראתי? אומר, לא, לא. שמואל, אלי, אתה קראת לי? אומר, הבין אלי שהקדוש ברוך הוא קורא לו. הוא אומר לו, אם עוד פעם יקרא לך, תגיד, דבר השם כי שומע עבדך. הקדוש ברוך הוא עוד פעם קורא לו, אז הוא פחד. חזל אומרים, שם כתוב בפסוק, דבר כי שומע עבדך. הוא פחד להגיד השם, כי הוא פחד שאולי זה, אמר, אני מדבר איתי השם. אמר, דבר כי שומע עבדך, ואז השם מתחיל לדבר אליו. תגיד לאלי, שבגלל מה שהבנים שלו עשו, אני הולך להעניש אותו ואת הדורות שלהם. הופה, שמואל הנביא, רבותיי. אני בגיל 3 בקושי ידעתי להגיד בר באבא. שמואל הנביא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה מאוד יפה, אתם מבינים? שמואל הנביא, משה ואהרון בכהניו, שמואל בקורא שמו, תבינו על מה מדובר! אותו שמואל הנביא כששאול קורא לו, הוא נבהל. למה הוא נבהל? הוא היה בגן עדן. הוא שמע שקוראים לו. קוראים לו, הוא פחד שרוצים בשמיים לקחת אותו למשפט. שמואל פחד מהמשפט. שמואל הנביא פחד מהמשפט. אנחנו לא מפחדים, מה קרה לך? אני? בסודד, בשיניים, אני... פותחים שערים, פותחים את המנגל, פותחים, מה פותחים שערים? אתה מרגיש טוב? הכל בסדר? אתה רציני? בסדר? שמואל הנביא, אמא לי קוראים לי, מה אני אעשה? שמואל, מה עושים? משה רבנו, כן שמואל, אתה יכול לבוא איתי, בבקשה, לאן אתה הולך? לא יודע, קראו לי למשפט, תבוא, תעיד עליי, תעיד עליי אתה, שאני שמעתי את כל התורה שלך, אני בא איתך. למה הרגזתני להעלות אותי? שמואל נבהל מזה שקראו לו, אולי רוצים לשפוט אותו. ואנשים פה מתעסקים לא עם החטאים הקטנים שלהם, קטנים. לא עם הקונטיינרים שלהם. יש להם עודפי יצוא, הם מחללים שבת בפרסיה, אחד האנשים הקשים ביותר שיש בתורה. אחד הדברים הנוראים שיש בעולם שלנו. אתה לא מפחד, ואדם מספר לי, אני מסורתי, אני דתי, אני מאמין, אני יותר דתי ממכם, אם אתה דתי, אז למה אתה מחלל שבת בפרסיה? לא הבנתי. מה זה דתי? דתי זה ראשי תיבות דגן, תירוש ויצהר? מה זה דתי? הייתכן רבותיי שאדם ידרוך ברגל גסה על התורה? התורה אומרת מחלליה מות יומת, לא תבערו אש בכל משה בתכם יום השבת. אתה נלחם במי? בשבת? אח שלי, בחרת לעצמך מקצוע לא טוב. אני אומר לך, תשמע, יצא בתור חבר אחד שאכפת לו ממך. אם לא אכפת לי ממך, תעשה מה בא לך, אבל אתה מעניין אותי. תשמע, יצא ממישהו, כל מי שיתעסק עם עם ישראל, כבר איננו. כל מי שיתעסק עם השבת או עם הקדוש ברוך הוא מזמן איננו. אז לא כדאי. לא כדאי. תשובה תמיד אפשר לעשות. תקשיבו לי. לעשות תשובה תמיד אפשר, והשם יקבל אותך, יקבל, הוא קיבל גם את מנשה שחטא והחטיא את הרבים. לעשות תשובה, להבין, זה גיבור. גיבור זה לא אחד הולך ברחובות וכולם עושה סלפי, ומראה לכולם שהוא יצטלם פה על הגג ופה יצטלם דוקטור רון שלנו. תתחיל להבין, שכשאתה תבין מה זה שבת,
שאתה תבין שאתה גר בעיר של דבריה, איפה רבי מאיר בעל הנס, איפה כל הקדושים נמצאים, הרמב״ם וכו'. אתה תבין שאתה מתעסק בשבת קודש, באיזה מקום עוד? לא משנה איפה שזה לא יהיה, אבל במיוחד במקום כזה. אני לא חושב שזה מספיק חכם מצדך. רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך להתעורר. כשאנחנו נשמור שבת הדק היטב היטב הדק ונראה את זה לאחרים, אנחנו ניתן לאחרים דוגמה אישית איך נראית שבת, רבותיי, זה יגרום לאחרים לרצות להיות בשבת. הנה, יושב פה רבי ציון נגר, אתם יודעים מה שמשמור אותו, שבזכות זה לרפואה שלו, אני אספר לכם סיפור משהו, פעם סיפר לי מה היה איתו בשבת, ותקשיבו, איך אפשר לקדש שם שמיים בבית, לשבת בבית. ציון, שיהיה בריא, מספר לי, אני גר בבניין, רובם חילונים. מה? רובם חילונים יושבים שם בבניין, אמר לי, שמע, אין לי הרבה קשר עם השכנים. יש לי שכן, אני אומר לכם מזמנו, אני לא יודע מה השכן הזה היום, יש לי שכן, הוא נהג משאית. אני יום אחד בשבת יושב עם הילדים, קידוש, שירי שבת, אוכלים, דגים, אתם יודעים, כמו שטבח שם הולד, אנחנו בדרך כלל מתאוששים ממנה למנה. ברוך השם, קובע השם יחליפו כוח. בתפילה אני רואה אנשים נרדמים, באוכל לא מצאתי כל כך כאלה שנרדמים. דווקא אני רואה ש... ברוך השם, קמים לתחייה באוכל, ברוך השם, באמת. ואפילו לא מתביישים, בקש עוד מנה, ואחרי זה עוגה, ופיצוחים, וג'עלה, מעלה, ועוד יאנג, ועוד זה, ברוך השם. אמרתי לכם, בשבת יש כאלה יושבים, מודדים, 10 סנטימטר, מהבטן לשולחן. עד שהיא לא נוגעת בשולחן, לא מפסיקים. יש כאלה פתאום תורה כפתור עד. מה זה? עבר את המדיד. בו! אפילו הכפתור. אוכלים! בשבת אוכלים, מה לעשות? אז הוא מספר לי, אתם יודעים שאוכלים, מי ששם פעם אוזן ליד דלת שאומר קלק, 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 כפיות, טק, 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 זה, זה. הוא פתאום באמצע האוכל אומר, אני שומע. מי דופק לי מהשכנים, עוד בשבת, כאילו מה? פותח את הדלת, רואה את הנהג המשאית הזה עומד ליד הדלת, שבת שלום, דלי של זבל ביד, שבת שלום. תשמע ציון, תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. אני יורד במדרגות, ואני שומע אתכם אוכלים, ואני שומע שירי שבת, שמעתי קידוש, ואני... אני עולה למעלה, אני אמרתי, אני חייב לדפוק לך בדלת. תקשיב טוב. אני לא כלב! אני אמר שאתה כלב. אני לא חמור של אף אחד! מה אתה רוצה? אמרתי לך שאתה חמור, אתה כלב. תשמע, אני נהג משאית, אני הגעתי הביתה לפני רבע שעה בחושך, כמו כלב, אשתי נתנה לי פרוסה סנדוויץ' לאכול, אין לי אוכל כמו שלך, פתחת את הדלת, אני רואה את כולם אוכלים, אין לי יין כזה, אין לי כזה משפחה שיושבים לידי, אשתי ליד הטלוויזיה כמו פוסטמה, אני כמו איזה מחרח בית, הולך בבית, למה לך יש כזה ולי אין כזה? גם אני רוצה. אני מודיע לך. כאילו עכשיו הוא פתח איזה עמותה, אתה מבין? אני מודיע לך. משבת הבאה. אני אומר לבעל הבית שלי, יום שישי אני עובד עד 12, אם לא קח את המפתחות. אני לא כלב של אף אחד ולא חמור. אני בא לבית הכנסת ואני רוצה קידוש כמו שלך. אני אגיד לאשתי או זה או שתלך לאמא שלה. נרות כאלה, אני רוצה כזה יין, אני רוצה כזה אוכל, ואני מודיע לך. רבותיי, יום שבת אחרי זה התחיל לעשות קידוש ולבוא לבית כנסת. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? ממה מרע של צלחת שיהודי אוכל בשער של שבת? אפשר לקדש שם שמיים גם ככה. אתה חושב, מה אני עושה? אני כולה שר, שר, אחד עבר למטה, פתאום אתה שר איזה שיר, אני יודע מה. חדר לו ללב, נכנס לו פנימה. נכנס לו לתוך הלב, קרא אותו שכן יכולים לייצר ככה. אולי, אני זוכר את השיר הזה שהייתי קטנה בשלי ישר. סתם אתה שר איזה שיר. דרורי קרא, לא יודע, אפילו שירים פשוטים. יונה מצא בו מנוע, לא יודע, איזה שיר שאתה שר אפילו לא יודע מה. בשבילך זה נראה פשוט ההוא. נהיה מסומר. שיר אחד יכול להחזיר יהודי בתשובה. שיר אחד. לפעמים יכול להיות שאפילו בן אדם אומר דבר טוב, הוא לא יודע שמישהו מאזין לו מצד אחר. הוא שומע, הוא מקנה. הוא חושב עכשיו איך הילדים מסביב לשולחן. הבן שלי בכדורגל, הבן שלי נסע לצרפת. אשתי עם אבו עגלה יושבת בסלון, ככה. אני נראה כמו אדם הקדמון, כל הבית נראה מחרפה של כל החיים, איזה חיים יש להם מסתכל את אלה. אללה תאמין לי, למה אני לא דתי? למה? למה גם לי אין שבת? זה עולם אחר. איך אמר לי ציון? אומר לי, הרב, אני רוצה להגיד לך משהו. בזמנו אמר לי. זה שחזרתי בתשובה, אחד הדברים הכי יפים שנהיו לי, זה פתאום כל שבת אני לא צריך לריב עם אשתי לאן נוסעים השבת. אין לנו נוסעים. קמים, אני הולך לבית כנסת,
בוא נשאר פה, בוא נשאר לשם. נוסעים לכרמל לראות את פריחת האירוסים. האירוסים, פריחה של המוח שלהם, יש לך פריחה בגוף יש לך. מה אתה עושה? נוסעים לך שעתיים עם ילדים באוטו, כולם, כל הדרך הם הולכים מכות, תרגיע ביניהם, מגיע, בא לך איזה מדריך טיולים, זה האירוס? מבל את המוח, זה פרחים שגודל ליד הבית, שזה בת יד פה, נעה על אבא שלך. עוד אין לך הסבר שעה וחצי, וכאילו אתה, אתה עושה פשש, פשש, זאת אומרת, מתי עוזרים הביתה, נעה על אבא שלך, אתה מאיפה באת לי? כל שבת מחפשים לאן לנסוע בבלבולי מוח, לסכנה, למחנה. לא, לא צריך לסער את מקום, הגן עדן פה, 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 אצלך בבית. פלטה, אוכל למעלה, שעות שבת, טק, נדלת, טק, נכבה. אתה עולה למיטה, באוויר, באוויר, עוד לא לרדת, ככית, אתה נרדה. אתה יודע מה שזה? אתה אוכל, יושן, בוכה כמו תינוק. אין דברים כאלה. הולך לבית כנסת, שומע מוואלי, חוזר חמין, אחרי החמין חייב מיטה, יורד עוד פעם למיטה, עוד פעם יושן, עוד פעם כאן. מה אתם תגידו לי, יש דברים כאלה? לך לישון, תאכל, שתה, שקט, בית מלון, לא רוצה כלום, לא רוצה כלום, לא צריך כלום, עזוב אותי, לא רוצה לראות מפתחות של אוטו, לא רוצה לראות פלאפון, לא רוצה לראות אף אחד, אני והמשפחה. רבותיי, ידעו לכם, אין יום מאחד כמו היום הזה, אתם לא מבינים מה שזה. יש משפחות שבשבילהם, כל שבת בא לבית הכנסת, איזה איכות זה בין האנשים? שבת שלום, שבת שלום. יש כאלה, מתי זה קורה להם? תנוחמו מן השמיים. מישהו מת? מתי הוא פוגש אותו? יום הולדת. מזל טוב, מזל טוב. יש חתונה? עד ש... זה לא כל שבת נפגשים. שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום. גן עדן, יש... באים הביתה, יש פתאום זמן איכות עם האישה, עם הילדים, זה מדבר, זה מספר. זה אפילו לפעמים דברים שעבר עליו במשך השבוע, לא תמיד אפילו דברי תורה. לא דברי שטויות, כן? אבל... זה מחבר, פתאום הילד מספר לך מה היה, איך עבר עליו השבוע, האישה מספרת. מכניסים בתוך בין לבין ככה דברי חוכמה ותבונה, דברי עצה, דברי תורה. גן עדן, גן עדן, איפה יש לאנשים את הזמן הזה? איפה יש לאנשים את הזמן הזה? תגידו לי אתם, כל הזמן אדם טרוד, וגם בשבת הוא הולך, מה נשאר לך מהחיים שלך, תגידי אתה. ברולם אמר, יש יום אחד, הכל מאחורה, הכל מאחורה. תראה, עשה מלאכה, הכל מחתיכה עשוי, עכשיו אין כלום, עכשיו סוגרים את הכל, רק אנחנו. אני ברוש יאנה. אנחנו והבורית ברך, אנחנו והמשפחה, אין כלום. אתם יודעים כמה אנשים, רבותיי, חילונים, שבאו פעם אחת לראות מה זה שבת יהודית, והם יקסמו רק מזה וחזרו בתשובה. מה, יש דברים כאלה בעולם? יש כזה גן עדן מתחת לאף שלנו ולא השתמשנו? מה חשבנו? לאן הלכנו? כאילו, מה? הרב אורי זוהר, בזה אני אסיים. הרב אורי זוהר, הצדיק הגדול הזה. הפעל תשובה האמיתי הזה, השם ישמור אותו, ייתן לו בריאות איתנה. אדם שלומד 18 שעות ביממה, רבותיי, תבינו על מה אני מדבר איתכם, אדם שהיה... שאלו את מה, תשאלו את אלה המבוגרים ביניכם, בינינו, שזוכרים את התקופות של אורי זוהר, של הרב אורי זוהר, תשאלו מה היה הבן אדם הזה, הוא היה שובר קופות. מי היה מאמין, רבותיי, אשכנזי אחד שחוזר בתשובה, זה כמו 7,000, 7,000,000 ספרדים שעזרו. זה אשכנזי עוזר בתשובה, איפה, עוד אחד כזה? איפה הוא היה? איפה הוא היה בכלל? בשיא הקריירה, שובר, הוא היה... מה שהוא היה מעיז לעשות, אף אחד לא היה מעיז לעשות, זה היה בן אדם שלא ראה בעיניים. בוא נראה, בן אדם הזה חזר בתשובה, ברמות שהיום לומד 18 שעות ביממה, אברכים, תלמידי חכמים, שלמדו בישיבות, שגדלו בבתים חרדיים, לא מסוגלים ללמוד איתו חברות האחת, הוא מחליף 3 חברות, הוא תחיית חדן מספיק כוח ללמוד איתו. הוא לומד 18 שעות, שבואו, תגיד לי, מה יש לך? הוא אמר, אני חייב להדביק את הקצב, מה שהפסדתי שהייתי חילוני. אני זוכר כשהוא חזר בתשובה. אני זוכר את התקופה הזאת. אז הוא הגיע לפרדס כץ, לאחי לרב דניאל, והוא בפעם הראשונה בא לספר את הסיפור האישי שלו. אחרי 5 שנים. הוא לא עשה כלום בלי לשאול את הרב שלמה זלמן אויר בחלב השלום. הרב אמר לו, 5 שנים אתה לא מדבר. אחרי 5 שנים אמר לו, עכשיו אתה יכול לפתוח את הפה. אני זוכר שהוא אמר את המילים האלה. רבותיי, אנשים חושבים שהיה לי קריירה, פרודך היה לי קריירה, היה לי כסף, היה לי קרות, היה לי זה. אבל אני אגיד לכם משהו אחד, אני זוכר את כל זה, אני זוכר את הממלכה הזאת. אבל היום שטעמתי את טעם השבת, דיבר על השבת, אם יבואו ויגידו לי, אורי, בוא, נעשה איתך עסקת חלל רק שבת אחת, אחת. ואתה מקבל מיליארדים של מיליארדים וקריירה מפה עד אחר כך וכבוד שאין דוגמתו בעולם וגם הקדוש ברוך הוא יגיד לי שהוא מסכים לי, זה לא יהיה אפילו ניסיון בשבילי. שמעתם את המילים? זה גם לא יהיה ניסיון בשבילי, אני אצחק ואסתובב ואמשיך ללכת. זה אפילו לא ניסיון. כי מי שטוען, מה זה שבת הוא אמר שאני מרגיש את היום, ממש איך להחליף אותו אחרי משהו אחר.
מי שהולך לשמור שבת בפעם הראשונה מפחד, אולי זה מפחיד זה, אולי זה נושך. אחרי שהוא התרגל, הוא אומר, בואי, אני לא מבין איך שחיללתי פעם שבת. זה יכול להיות, מה, אני חיללתי פעם שבת, אני מפגר. סתם מפחידים אותנו, דעו לכם. הם יביאו לכם אוטובוסים בחינם. הם יביאו לכם כרטיסי כניסה למופעים, הכל בחינם, רק תחלל שבת. כי זה שלוחים של סמך מם. הם רוצים לקחת אותך לגיהנום בעולם הזה ובעולם הבא. תדע לך, הם רוצים להחריב לך את החיים ואת הנשמה. יהודי לא מוכר את השבת שלו בעל תקולון שבעולם. יהודי לא מוכר את השבת שלו בעל תקולון שבעולם. שיסטרף, לא יודע מה. שום דבר. שבת היא לא למכירה. שבת זה בנפש שלנו, זה בדם שלנו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. להנחיל את זה לילדים. אני רוצה לספר לכם מה שאמר הרב פיינשטיין עליו השלום. הוא אמר ככה, יש יהודים שהילדים שלהם נשארו צדיקים וקדושים אחרי מותם. שומרים על שבת בקנאות קלה כבחמורה. ויש יהודים, לעומתם, שהם, הילדים שלהם נהיו גוי. הוא אומר, מה הסבר לכך? הם בעטו בכל קדוש ויקר, והראשון הם בעטו בשבת. תקשיבו טוב. הוא אומר, שני ההורים האלה, גם אלה של היהודים הצדיקים שיצאו וגם של הרשעים האלה, היו הורים ש... מי שיודע, בזמנם היה כזה קטע של כל המשכילים, ההשכלה. אז הם היו אומרים, מי שלא עובד גם בשבת, לא לוקחים אותו לעבודה. אין, אתה לא עובד שבת? אתה לא תקבל. אנשים נשארים בלי אוכל בבית. אין לכם. אז יש כאלה שנשברים והיו הולכים לעבוד. ויש כאלה שהיו מוסרים נפש. גם ההורים של הרשעים האלה וגם של הצדיקים האלה, שניהם הפסיקו ללכת לעבוד בשביל לשמור שבת. אבל מה ההבדל היה ביניהם, מרב פיינשטיין? אלה אמרו לילדים שלהם, אשרינו, אנחנו שומרים שבת, מה זה כסף? נאכל חול, אבל אנחנו עם הבורא יתברך. אלה ידעו יצאו צדיקים. השניים ישבו בבית וגדרו על החיים שלהם. אך, איזה קשה זה להיות יהודי. בגלל שבת הזאת אנחנו תקועים. אין לנו עבודה, אין לנו מה לאכול. מה ילד מבין? שבת זה מכה. מה הוא חיכה? רק קצת לגדול, לתת בעיטה ולברוח מזה. שניהם שמרו שבת. רק איך הוא מציג את זה לילד שלו? איך אנחנו מציגים את השבת לילדים? כנטל? כמשהו ש... וואלה, מתי יצא שלוש כוכבים, אה? מתי יצא שלוש כוכבים? אח שלי, אני יכול לעשות לך את זה מהר. מבוט בראש, אתה תראה מלא כוכבים. מה אתה, מה הבעיה? שנייה אחת, אתה תראה את כל הכוכבים שאתה רוצה, כמו בסרטים שיירים, הכל יסתובב לך. זה הבעיה? אתה מחפש לראות כוכבים? אתה מחפש להוציא את השבת? אנחנו צריכים להיות מאלה שמקבלים את השבת מוקדם ומוציאים אותה מאוחר. רבנו, מה אני אומר להוציא שבת? זה מתנה. כל אחד מאיתנו מתי יתחזק. ככה לעצמו להתחזק ולחזק את האחרים, לחזק את הבית שלו בשבת. דע לך מקור הברכה, אתה מביא הביתה שלך שפע, ברכה, הצלחה, בריאות, נחת. דע לך, שבת היא מלזעוק או רפואה קרובה לבוא. פעם אחת מגדולי האדמו"רים אמר למישהו, הוא היה חולה, בא אליו לברכה, אמר לו, אתה שומע שבת? אמר לו, שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. אתה יודע מה זה? אמר לו, כן, זה אומרים לחולים. אמר לו, לא, אני אומר את זה לך. אם שבת היא מלזעוק, אם השבת לא תזעק לקדוש ברוך הוא שאתה מחלל אותה, אז רפואה קרובה לבוא. אבל לא יבוא אליך. אם השבת תזעק עליך, אף אחד לא יכול לעזור לך. כל אחד מאיתנו יתחזק בשמירת שבת, נזכה בקרוב לגאולה האמיתית והשלמה. אמן.